מה אפשר ללמוד מציורי בעלי חיים של הילדים שלנו? דווקא ציורי חיות. קודם כל הם משתמשים בחיות בגלל שזה כל כך קרוב לעולמם, אז הם משתמשים בזה כאנשה של העולם של בני האדם. האנשה באלף. האנשה, וגם כל התחום של להתמודד עם פחדים וחששות, חששות מבעלי חיים או חששות בכלל. אז בדוגמה הראשונה אפשר לראות בציור, הנה כאן אנחנו נראה. שהדוגמה הכי קלאסית, כשילד לוקח למשל, אילו בני משפחתך לא היו בני אדם אלא חיות, איזה חיות הם היו. אז הוא מצייר את אח שלו הגדול בתור נמר, את אמא שלו בתור כבשה, מאוד ברור מה נמר יכול לעשות לכבשה, אבא דג. גם דג מעופף, לא רואים לשובים. הוא גם אבא מעופף וגם דג, עושה קולות של שטיח. אני פרפר ואחותי דבורה יודעת לעקוץ מתי שצריך. וואלה, וואלה. עכשיו, מתוך כל זה אנחנו יכולים ללמוד הרבה, גם כמה חיות פרוותיות יש לעומת חיות טורפות, כמה חיות דינמיות לעומת חיות נייחות, נגיד צבי לעומת פיל. כמה זה חיות מופנמות כמו שבלול, לעומת חיות יותר מוחצנות כמו דוכיפה, אני יודעת זמיר. אריה אפילו, דברים יותר ככה ששואגים החוצה. ודרך זה הילד בעצם מבטא את איך שהוא חווה את העולם שסביבו. אבל אז מה אנחנו יכולים לעשות עם זה? עכשיו, אחרי זה למשל, אנחנו יכולים, מיקי ידבר אחר כך על כבוד, בואו נראה מי כאן מתוך המשפחה מקבל הכי הרבה כבוד. זה ברור שהאח הגדול, הגודל שלו וכן הלאה. דרך הציור אנחנו יכולים לראות איך הילד רואה את הדברים, לא רק איך אנחנו. זה לא בהכרח נכון, זה יכול להיות האמת הפנימית שלו, החוויה שלו, דרך העיניים שלו. נכון, בגלל זה לא בודקים רק ציור אחד. אבל הפוזיציה שלו היא פוזיציה מאוד חשובה. היא פוזיציה שאנחנו צריכים לראות אותה, לפעמים הורים מרגישים... ולהתייחס אליה בדיוק. נכון, כי לפעמים הורים באים אליה, אומרים לי, הילד עושה עליהם מניפולציה, הוא לא באמת זה. ובציור רואים באמת מצוקה או איזשהו קושי. למשל, הדוגמה הבאה. הילד, מה שהוא מצייר כאן, הוא מצייר כאן כלב גדול ואימתני, ענק, מצד שמאל זה הוא הדמות עצמה של הילד. ומי זה הכלב? שיניים ענקיות שבולעות אותו, תנועה מאוד זורמת וחזקה כזאת של צביעה. מי זה הכלב? הכלב הוא כלב פינצ'ר, קטן, שנמצא בדלת ליד. הנביחות שלו גורמות להיסטריה מוחלטת אצל הילד. עד כדי כך שהוא מעדיף לא לרדת במדרגות, קומה ראשונה, לרדת במדרגות ככה רגיל, אלא הוא יורד במעלית, יורד לחניון, משם יוצא וכן הלאה. ממש פחד חזק מאוד. ואיך אפשר לטפל בפחד כזה, כאילו? יש כמה דרכים. אחת, אפשר להשתמש בציור. ציור הוא משהו שעוזר לנו למסגר את הפחד. גם כשאנחנו מבוגרים ומבולבלים מאוד ולא יודעים איפה להתחיל. או שלאמץ את הילד עם המציאות, עם הכלב הזה, ולהראות שזה לא כזה גדול באמת כמו שהוא חושב עליו. אז את זה צריך לעשות בצורה מבוקרת. כי ילד מצייר, הפחד מחיות הוא לאו דווקא מחיה ספציפית. זה פחד ממה שהחיה מייצגת, ממשהו שאני לא שולט בו למשל. ואז זה צריך לעשות בצורה מאוד מבוקרת, בזמן שהוא ישן להראות לו את הכלב. או לצייר את זה... כשהכלב ישן, לא בוודאי, בוודאי. או שהוא מצייר את זה, הוא בעצם שולט בגבולות של הציור. יש לו, הוא יכול לקרוע את הציור, הוא יכול לכעוס עליו, הוא יכול לנעול אותו בקופסה. יפה, ואז נותנים לו תחושה של שליטה על המציאות שלדעתו הוא לא שולט בה. בדיוק, או משחק דרך תיאטרון נגיד, שההורה משחק דווקא את החיה הקטנה והמפוחדת, והילד פתאום צועק עליו. הוא הפינצ'ר. כן, משהו כזה, לעשות איזה משחק דרך בובות או כל דבר שהוא. זו דוגמה של ילדה שמאוד מאוד פוחדת מג'וקים. וזה ג'וק מה שהיא מציירת כאן. וואו, הדבר הענקי הזה. והשיניים האלה של למיטב ידיעתי, אני חושבת, תתקני אותי אם אני טועה, גם ללי העורכת הייתה מציירת את זה, כך היא אומרת. ואת צריכה לראות את הגודל של ללי העורכת בשביל להבין איזה בושה שהיא הייתה מציירת את זה ככה. וזה המקום. היא גם משמיטה למשל את אזור הפה, זאת אומרת, התחושה שקשה לי לבטא. זה פחד מאוד מאוד אותנטי, למרות שג'וק זה לא משהו שיכול באמת לנשוך, לנבוך, לטרוף אותי וכן הלאה. אני פוחד מהמקום שאני לא יכול לשלוט בזה. וילדים חוששים מהמקום הזה, כי הרבה דברים בחיים שלהם הם לא נשלטים כל כך. אוקיי, אז זה היבול שהדבר. יש עוד, אבל... יש עוד דוגמה של ילדה שמקיפה את עצמה. כל הציורים שהיא מציירת, כשהיא מציירת את עצמה, היא מקיפה את עצמה בבועה.
זאת ילדה שבעקבות איזה שינוי מאוד משמעותי ופתאומי במבנה המשפחה, התחילה לפחד מכל חיה שהיא. זה אומר גם החיות הכי פרוותיות, ארנבים וזה, היא לא נוגעת בכלום, היא נכנסה להיסטריה מטורפת מכל... הרבה פעמים ילדים פשוט מעבירים דירה, פחד מדבר אחד, הם נכון. שמים על דבר אחר, נכון. שהוא לגיטימי, כאילו, לפחד נכון. מזה, כי שם הם לא יכולים לשלוט, ופה כן, כאילו. ואז דרך הציור אנחנו יכולים לראות איך זה מצטער בעיניהם, ולפעמים גם למקד את זה. כי למשל דרכה, אם היא מגינה כל הזמן על עצמה, עכשיו זה לא המקום לתת לה חשיפה מבוקרת לחיות, כי היא במצב כל כך מגונן על עצמה, אז מה כן? שהיא צריכה, נתחיל עם ציור, נתחיל עם משחק, נתחיל עם נדמה הרבה לי, יותר, עם כל עוד יותר מדרג מרוחק. יותר נמוך. עוד יותר מרוחק, כן. כדי לאט לאט להביא את זה. זאת אומרת, הציור נותן כלים לאיזה מצב טיפולי באיזה הילד... מדרגה, כאילו, של למה הוא פחד מוכן, נמצא. נכון. יפה, מדהים. נכון. יא, איזה מעניין, הלאה. תודה תודה רבה, רבה. יקירה. תודה לך.